את פני מאות האוהדים של מכבי קביליו יפו, אשר הגיעו למגרש בכפר יונה במזג אוויר חורפי, קדמה שקשוקה משובחת ביותר ורוח שאימה על הערך הספורטיבי של המשחק החשוב. יפו התייצבה למשחק החוץ לאחר שני ניצחונות, כשהיא נמצאת בתנופה, האווירה הייתה אופטימית. יהיה בסדר, עוד ניצחון היום. נראה לך שלא ננצח? רק הרוח הזאת זה קטסטרופה. כדורגל פה לא יהיה. יהיה פה רוח וכדורגל. יהיה בסדר. רק ברגע האחרון אושר קיום המשחק במגרש. אני שמח שלא באנו סתם ויש משחק. אני מקווה שנצליח לשחק בתנאים האלה. שאלנו אם השחקנים תודרכו למשחק בתנאים קשים. תראה, אל תשכח שאנחנו קבוצה של בוגרים, לא ילדים. כל אחד יש לו, מביא איתו את הניסיון שלו ואת הידע שלו, ככה שהם מבינים טוב מאוד איך לשחק במזג אוויר כזה. ומה כדאי לבחור בתנאי מגרש כאלו? שאלנו את אוננה. עם הרוח או נגד הרוח? כשהייתי קפטן הייתי בוחר כדור. למה? כי אף פעם לא הצליח מה שחישבתי. אז שישברו את הראש, הקבוצה השנייה. בעוד שלישיית השופטים שעוד ידובר בהם מתחממת, לאילן הייתה מילה אחת בלבד. מלחמה. רק מלחמה. ואז הגיע... ה-SMS המובטח. זה מיוסי אבוקסיס. כשיוסי שולח לי תמיד בהצלחה לפני משחק, אנחנו מנצחים. למרות מזג האוויר העוין, הגיעו כ-250 אוהדים מסורים למגרש בכפר יונה, עמדו חשופים ברוח החזקה ובממטרי הגשם, לא הפסיקו לשיר ולעודד את השחקנים. מפגן עידוד שלה ימבייש קבוצות בליגת העל. למעט מספר שלוליות, לא ירד גשם בשלב זה, ויפו בחרה לשחק עם הרוח בגבה. השחקנים עלו למגרש נחושים, הם באו לנצח, כשהמטרה לנסות לצמצם את הפער ממוליכת הטבלה, הפועל קטמון. שחקני יפו תקפו את שער היריבה משריקת הפתיחה. כבר בדקה השנייה שורה כדור של מרציאנו ליד קורת השער. בדקה הרביעית כמעט וכובש שוסט בכדור הנעצר על ידי השוער. לא פחות מ10 אוהדים הגיעו למשחקה של כפר יונה וכמעט ראו אותה מפתיעה את יפו בדקה התשיעית, אך למל הדף לקרי. מאמנה של כפר יונה התגלה כטיפוס חסר עקבות, כאשר החמיצו שחקניו היה לו מה לומר, תמיד. איזה שחקנים, דברים כאלה, איזה שחקנים. יפו המשיכה לתקוף, למרות שלעיתים אפילו לייצב כדור לבעיטת עונשין אי אפשר היה, בגלל הרוח החזקה. גם בעיטה זו הסתיימה בעוד הצלה גדולה של שוער כפר יונה. ובעוד מאמנה של כפר יונה ממשיך לחלק מחמאות לשחקניו שעל המגרש, החלו 10 האוהדים להשתעשע במחשבות על עריקה. ממש לקראת סיום המחצית החל לרדת גשם שוטף, והשופט סיים ללא הערכה את המחצית הראשונה. אבי יחזקאל השתעשה עם שאר יושבי הספסל בזמן המחצית. תקנתי אם אני טועה, יוני ועוד עשר. לקראת עלייתו של אסף לוי למשחק, שחרר אילן הצהרה. הוא שם גול 10 קולות למצלמה של חיות. מי שם גול? אסף. 10 קולות למצלמה, תשמע, זו התחייבות. המחצית השנייה החלה בגשם שוטף שהפך את המגרש לעיסת בוץ חלקלקה, מה שדרש מהשחקנים כישורים אקרובטיים וגם מהמאמנים.
גם נגד הרוח המשיכה יפו להיות הדומיננטית במגרש. בדקה ה-60 מחמיץ כדור של חן מלכה את המסגרת. בדקה ה-70 דוגח גיא עיני את כדור הקרן פנימה, אך השער נפסל עקב טענת הכוון כי יצא מתחומי המגרש בין שלב הבעיטה לנגיחה. הספסל מתקומם וסקרפי מקבל אזהרה מהשופט. רק שתי דקות מאוחר יותר עולה כפר יונה ליתרון מבעיטה חכמה של אופיר חלבני. עוד שתי דקות חולפות ובעיטה של שחקן כפר יונה פוגעת במאור מרציאנו, ויפו כבר בפיגור של שני שערים רגע שעה לסיום המשחק. שחקני יפו לא נשברו, לא. הם הסתערו על שער היריבה בשצף קצף, מנסים לעשות משהו בזמן שנותר. בדקה ה-80 שולח חן מלכה פצצה מקו ה-16 ומכניע את השער. מיד לאחר מכן, מלכה כמעט במשווה, אך השוער עודף בהצלה גדולה. גלי ההתקפה של יפו ממשיכים להתנפץ על חומת השוער המצוין. וסקרפי מורחק מהמגרש. בדקה ה-85 הצליחה יפו להשוות כשאסף לוי נגח פנימה כדור מהגבהה של יד ברקוביץ' והטריף את האוהדים היפואים שמתים לראות ניצחון צודק. בתוספת הזמן מוציא שופט המשחק שני כרטיסים אדומים ומיותרים. ברקוביץ' מורחק מן המגרש. למרות המהומה לא הוסיף השופט זמן וסיים את המשחק בתוצאה 2-2, שהשאירה את שחקני ואוהדי יפו ממורמרים. תתבייש לך, נוציא דקה 90 שתי אדומים על מה? טמבל, נוציא צהוב. זה לא חדש פה, השופטים בליגה הזאת בושה וחרפה, אבל כל הליגה הזאת בושה וחרפה וחייבים לברוח ממנה מהר. אני לא יודע אם לצחוק או לבכות, 2-2 מ-2-0 זה לחייך, אבל חבל על הנקודות האלה שאיבדנו. אני הבטחתי לאסף 10 קולות של חיות אם הוא נותן גול. הוא נתן גול, אבל אני נותן רק אחד על החשבון. אני עושה גורילה. גברים, אין מה להגיד. כל בסדר. האמת? אין קבוצה כמו יפו. אין הרבה קבוצות שמתוששות מ-2-0, כל הכבוד לשחקנים. אנחנו מצדיעים להם. יופי של מלחמה של הקבוצה, שיחקו כמו גברים, נתנו לנו כל כך הרבה להתגאות, אנחנו מאושרים, חוזרים הביתה מאושרים. הצגה של השופט, זה מה יש. תודה רבה לכם, מכבי קבילו יפו, תודה רבה. יש פה חבר'ה עם אופי, חבר'ה של גברים, יש עם מי יצאת למלחמה. בעזרת השם יהיה בסדר. השלוליות והבוץ בסיום המשחק סיפרו את סיפור הקרב ההירואי בו השתתפו השחקנים. נגד מזג האוויר, נגד שיפוט כושל, למרות הכל הם לא נשברו לרגע, וחיממו את לבבות האוהדים ביום חורף קר וסוער. אם רק היה מסתיים בניצחון, היה זה משחק מושלם.